אנחנו בדרך לניתוח להסרת שקדים של ארין. ארין, תסתכלי על אמא רגע. איפה את? לאן את נוסעת, ארצ'יק? לבית חולים. לבית חולים, נכון. ומה הולכים לעשות לך? ניתוח. נכון, הולכים לעשות לך ניתוח. ומה יוציאו לך בניתוח? שקדים וחתכים. נכון מאוד. ונכון שאת גיבורה ואת אמיצה? יופי, מאמי שלי. לצחוק המתנה שלי גדול. את תקבלי אחר כך הרבה מתנות אחרי הניתוח שלך, כי את גיבורה ואת אמיצה, ואת תעברי את זה כמו גדולה, נכון? תסתכלי רגע על אמא. היי! קצת עייפה. הגענו עכשיו לבית חולים, אנחנו עולים למחלקה כירורגית. בואי ממי. בואי למעלית. תלחצי על קומה 6. עכשיו אנחנו במחלקה כירורגית, מחכים שיקבלו אותנו. ארין קוראת ספר. נכון? מה? מה? אפשר את הטלפון שלך קצת? כן. יא. פחות לנשום את זה חזרה. מחכים כבר קרוב לשעתיים. אז קנינו פלסטלינה להעביר את הזמן. בואי, אבא יעזור לך? כן. כזה יש משהו עוד פלסטלינה. וואו, איזה צבע זה? אדום. אדום, והצבע השני היה צהוב? לא זה. זה אפון מזה. תכף נבדוק מה זה עושה. סוף סוף הכניסו אותנו לחדר שלנו. היא לא ממש רוצה למדוד חום. תכניסי לפה. לא, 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 בואי לפה. ארין, תכניסי. תכניסי. זהו. לא להוציא. תכף נחליף לפיג'מה. לא, ארין. זה לא סוכריה. ואנחנו סוף סוף בדרך לניתוח. ארין. את בדרך שיוציאו לך את השקדים והחיידקים? את מתרגשת? לא. את כל כך חיכית לזה. כן, נכון. וגם אימא. הגענו לחדר טרום ניתוח. חשבנו שכבר מתחילים את הניתוח עכשיו, אבל בסוף אמרו לנו שאנחנו צריכים לחכות עוד 40 דקות. בינתיים לפחות שמו לה פה טלוויזיה, יש להם ערוץ הופ, אז נקווה שהיא לא תשתגע פה יותר מדי, כי המקום נורא נורא קטן. בינתיים היא מרותקת לטלוויזיה, זה דבר טוב. ארין, מה את רואה? חלק קטנה. כן, איזה כיף לך. יש לה משהו נגד המיטה של הבית חולים, היא לא מוכנה לעלות עליה. בכלל, לא מוכנה להתקרב אליה אפילו. אין לי מושג מה יהיה כשהיא תצטרך להיות מאושפזת ולישון עליה. אבל נקווה לטוב. מה זה? מה זה? זה מכשיר שמודדים בו את הלחץ דם שלך ואת הסטורציה שלך. כן, זה, כן, בדיוק באצבע, זה ילדה חכמה, כל הכבוד לה. תראי לי את הצמיד ששמו לך צמיד, נכון. יופי, היא גם לא הסכימה לשים את הפיג'מה של הבית חולים בשום פנים באופן. שמתי לה מכנסיים של הפיג'מה של הבית חולים והיא פשוט נכנסה לאטרף, שזה ממש לא אופייני לה, אבל היא כנראה מרגישה שמשהו לא תקין. והסכימו לה להחליף בחזרה לבגדים שלה. הנה ארצ'יק אחרי הניתוח, היא כבר במחלקה. מה את רואה? טלוויזיה? לא.
הייתה לנו התאוששות קצת. מה? לא, אין לך יותר שקדים וחיידקים, זהו. הייתה לנו התאוששות קצת קשה, אבל עכשיו היא קצת חוזרת לעצמה. היא במחלקה והיא רואה טלוויזיה. מקודם היא קיבלה תרופה, הנה אבא שלנו. אבא תעשה שלום. מקודם היא קיבלה תרופה שמרדימה אותה, פטידין ואוקסיקוד. ועכשיו היא קצת מתחילה להתאושש. ואני אלך להביא לה מילקשייק. וגם את כל המתנות שלה, נכון? את רוצה לקבל את כל המתנות שלך? יאללה, אז אני אלך להביא לך מילקשייק וכשתשתי אבא יביא לך את המתנות? בסדר גמור. איך את מרגישה? יותר טוב, אני שמחה לשמוע, אהובתי הקטנה. יופי, מאמי. השעה כבר אחרי 6:30, והפשפשה הקטנה עדיין ישנה וישנה וישנה. גם כשהייתה ערה הייתה מאוד מאוד מסטולה. נראה מה יהיה בהמשך. היא הגיעה פעם אחת. החלפנו לה בגדים, החלפנו לה מצעים. נראה מה יהיה בהמשך. ארין סוף סוף התעוררה, עדיין קצת מסטולה. ועכשיו היא פותחת מתנות שהיא קיבלה, כי היא כזאת גיבורה ואמיצה. מה קיבלת? מה זה? יש לך פה בובה של מי ליטל פוני שאת יכולה לחבק אותה, ופאזלים של פאו פטרול. תראי, הבובה של מי ליטל פוני עם נצנצים. כן, עוד קצת קשה לך? מים, בבקשה, הנה. לאט לאט. אם יש לך להקיא, אז תגידי. את בסדר? כואב לך קצת באוזניים? כן. את רוצה לקבל עוד מתנה לפתוח? יאללה, אבא תביא לנו את המתנה הזאת. מעניין מה יהיה לנו במתנה. וואו. אל תדאג, זה גם עם מעטפה. בלילה. לעזור לך לפתוח? נראה לי שיש לה כאבים. לא, אני לא צריכה שתגיד, אני רואה. וואו, מה יש בפנים? מה זה? מה יש בפנים? מי ליטל פוני, עוד אחד. יאירין, יש לך שני מי ליטל פוני, ואפשר להוריד לו את הכנפיים, ויש לו שם מסרק. בואי נשים בצד. מה? רוצה לפתוח את זה? תראה, יש לך עוד מתנה אחת ענקית, ענקית לפתוח. את רוצה לפתוח אותה? יאללה, אבא יביא. וואו, ארין, כמה מתנות. את רואה את זה שאת גיבורה ואמיצה כל כך? עוד מים? קדימה, יופי. כל הכבוד.
וואו, איזה מתנה גדולה, מה זה? יואו. טוטו. איזה בית בובות ענק. זה מסבתא. זה סבתא אולה קנתה לך. גם על זה שאת גיבורה. את אוהבת? והנה אנחנו כבר בבוקר, אחרי 15 שעות של שינה. ארין סוף סוף התעוררה. היא התעוררה באמצע רק כמה פעמים לכמה דקות. היה לה קצת כואב בלילה, אז נתנו לה אקמול וזה עזר לה מאוד דווקא. עכשיו היא קצת מנסה לאכול ארוחת בוקר, אבל כואב לה. וזהו, אנחנו מחכים למכתב שחרור ומקווים להשתחרר הביתה בקרוב. היא מצליחה לאכול קצת ביצה מבושלת, שותה קצת שוקו. בהתחלה היא לא הצליחה לאכול, אבל אחרי זה נתנו לה אקמול וזה קצת עזר לה, אז היא אוכלת. וזהו, עוד מעט נגיד ביי ביי לחדר הזה סוף סוף. ונלך הביתה. את מתרגשת ללכת הביתה, גיבורה שלי? כן, והפתעה שלי אצל אמא כמעט. נכון, יש לך גם עוד הפתעה אצל אמא, אחותך. גיבורה של אמא, כל הכבוד לך, אני מאוד גאה בך, מאמי. גיבורה ואמיצה. נכון, את מאוד גיבורה ואמיצה, ממש. היי, איפה פה רטוב? רטוב כי שטפו לנו את החדר. זהו, אנחנו משתחררים הביתה, השתחררנו. אמא באה לקחת את ארין. אמא. טוב, אני ישר בבית. סוף סוף הולכים הביתה. נכון, תנאי תנאי? איך הם התגעגעו אחת לשנייה. כן, התגעגעתי מאוד, חלמתי עליה. חלמת עליה? ארין, לאן את הולכת? הביתה, נכון? זהו. ביי ביי לבית חולים. הולכים לקנות לך קודם מילקשק? איזה טעם את תבחרי לך? תות? רוצה מילקשק תות? בסדר. יאללה. היום אני אעשה לארין כל מה שהיא רוצה. הנה אבא. בוקר טוב אבא. בוקר טוב. איזה שמחים אנחנו שאת יוצאת. נכון. אני עכשיו שרצית לחבק אותי. נשחק ביחד בבית. אבקי, איפה אתה? ארין, תראי, את יכולה לראות גם במגדלור. תראי איזה מגדלור מדליק. תראי. הנה, אמא. אמא תכף תהיה. חכי, לא, חכי, תכף תראי. הנה. אנחנו נמצאים בשלוחה של המדעטק בבית חולים. וזה מקום ממש נחמד שעשו בבית חולים הזה. זה הכיף בניתוח שקדים, שאחרי זה אפשר לשתות מילקשק ורוד. נכון? ואמא קיבלה גלידה. כן? ליוטיוב? כן. יש, אני אוכל היום לראות את זה. מחר. מחר.
זהו, סוף סוף אנחנו בבית, נרגעים, שותים מים קרים. קנינו לה בקבוק מיוחד שיהיה לה יותר נחמד לשתות, הדבקנו לו את הדבר הזה של הבקבוקים של פאו פטרול. וזהו, נקווה להחלמה מהירה. נקווה שלא יהיה לה כואב.